למה בעם ישראל מציינים כל כך הרבה את העניין של חורבן בית המקדש? אם זה בחתונות שוברים כוס, אם זה כל מיני אקטים, 3 פעמים בשנה אנחנו צמים, יום 10 בטבת, יום י' ז' בתמוז ויום 9 באב, והכל זה מסביב לחורבן בית המקדש. מה העניין לציין את הדברים הללו בצורה כזו המונית במשך כל כך הרבה שנים? בוא נסתכל קדימה, נסתכל על העתיד שלנו. כל השאלות האלה ועוד כמה דברים מעניינים בהרצאה הבאה, חורבן ותקומה של עם ישראל.